יוצאים סוף סוף לחופשה, ושנינו בעלי עסק עצמאיים. אישית, לא יצאתי ליותר מיום חופש, מאז שפתחתי את העסק, לפני 7 שנים. 8 שנים. ובא לי להסביר לכם גם את הלוגיסטיקה הרגשית מאחורי זה. שאנחנו צריכים לסמוך על בן אדם אחר ולשלם לו. קודם כל בגלל שאין הרבה מדריכות אומנויות לחימה, שתחליף אותי במכון, בקבוצות, זה אתגר. את מוצאת מדריכה שהיא אשכרה מוסמכת, שזאת תהיה מישהי שאת אשכרה יכולה לסמוך עליה. אם יש כאלה שהם ממש לא מתאימות באופי של המכון, אם היה לי מועדון פילאטיס למשל, היה לי פי מיליון יותר קל למצוא מישהו. יש לי קצת רגשות אשמה. זה קצת כאילו אני שולחת את הילדה שלי לישון אצל בייביסיטר כמה ימים. זה לא שאני לא סומכת על המאמנות, אבל ממש קשה לי להרפות. בא לי להיות היחידה שמאמנת אתכם, זה נורא מצחיק, כי מצד אחד, אם אני ארגיש שהמאמנת לא עושה עבודה מספיק טובה כמוני, אז אני ממש אשתגע מזה. אם היא תעשה עבודה יותר טובה ממני ואתם תאהבו אותו יותר, אז אני אקנה. תוסיפו על זה שמאז שפתחתי את העסק היה קורונה, מלחמות, והחלטתי להיכנס להיריון בחצי שנה היחידה שהיה שקט במדינה הזאת. עכשיו תשאלו אותי, אבל קימברלי, מה עם החופשת לידה שלה? אין לי איך להסביר שלעצמאים אין חופשת לידה אמיתית.